אנשים ישכחו מה שאמרת. אנשים ישכחו מה שעשית. אבל אנשים לעולם לא ישכחו איך גרמת להם להרגיש. הציטוט הזה של מאיה אנג'לו, סופרת אמריקאית, פעילת זכויות האדם, תקף גם לנטוורקינג. אתה רוצה שאנשים יזכרו אותך? תהיה שם, תגרום להם להרגיש. כל ניסיון לזייף את זה ירגיש כמו זיוף. ניסיון להיות יותר מדי כמו עצמך, אנחנו לא תמיד יכולים. קצת מלחיץ הסיטואציות של נטוורקינג. אבל אין כלי שיכול לעזור לנו יותר מהטבע בלהרגיש נינוחים ולפתוח לבבות וגם לפתוח את הפה בנעימים ולשוחח עם אנשים. אז אנחנו מזמינים אתכם לבוא איתנו לטבע, לצאת לטיולי נטוורקינג וללכת על הקשרים שלכם.